כן, הייתה שם נגיעה ביד. והנה הפריצה מצד שמאל, ניסיון ראשון של כפר שלם להיכנס לתוך הרחבה. מה אמרה לך?
טוב, הנה ההזדמנות הראשונה, אבל יש שם שריקה, יש שם שריקה, ובכל מקרה הכדור הזה יוצא החוצה. תתקשרו, ותפוס. תתקשרי את. היא לא צריכה להתקשר? אתה מקבל אותי? אתה שומע אותי? דרך האוזניה? דרך האוזניה. אחי, עד עכשיו הוציאו אותי 18 שיחות ואתה תפוס. הנה הזדמנות ראשונה של ביתר תל אביב, והכדור עובר שם לכל רוחב הרחבה ויוצא החוצה. זה לא הגיוני, בואי אחותי, בואי נראה לך מה לא הגיוני. Thank you.
משהו? כן. בוא, עכשיו פנוי. תענו. בוא נראה עכשיו את ביתר תל אביב מנסה, יש שם דחיפה מאחור והשופט רואה את זה, נעל עודה ושורק לכדור חופשי עכשיו לביתר תל אביב, לא מצב מאיים על השאר, זה עדיין רחוק. ושחקני ביתר תל אביב ינסו לצאת להתקפה הזאת. גיא מזרחי בצד ימין מקבל את הכדור, מחזיר אותו כבר לכיוון האמצע לבר כהן, שוב מחפשים את עיגול האמצע וממוצאים את עיגול האמצע. ההגנה של כפר שלם מיישרת קו, אולי לתפוס אותם שם בנבדל, אבל זה לא מגיע למצב הזה בכלל, בעיטה עד לצד השני. והנה התקפה מצוינת הזו עכשיו של כפר שלם מצד ימין, יש שם שני כתומים שרצים פנימה, אבל הניסיון הזה להתחכם ואולי להפתיע את השוער מסתיים בכדור גבוה מעל המשקוף, אבל עד עכשיו כפר שלם יותר מסוכנת מביתר תל אביב בת ים. ועכשיו טעות שם של ביתר תל אביב בת ים, וכפר שלם תנסה מיד להפוך את הסיפור הזה ולנצל. אולי עכשיו הם יצליחו לתפוס את כפר שלם לא מוכנים, אבל ההגנה הכתומה מנסה להסתדר, ובינתיים עכשיו תבוא בעיטה מרחוק והכדור הזה עובר ליד העמוד. כן, ניסיון יפה מאוד שם של בר כהן, אבל הוא לא היה מספיק מדויק והכדור עבר ליד העמוד, ואנחנו עדיין 0-0. מנסים לשחק מסודר, יש להם בצד שמאל את בר נתנאל, אבל הכדור לא הולך אליו, חוזר אל האמצע. אברהם ירין מחפש שחקן פנוי, כפר שלם לא מצליחה לעבור את קו ההגנה של ביתר תל אביב בת ים. חוזרים אחורה עד לגולן אלקסלסי, וממנו מחדשים את ההתקפה. שוב זה ילך לתום מרדכי, יש את בר נתנאל בצד שמאל, ועכשיו הוא מקבל את הכדור. סוף סוף הם עוברים את קו האמצע, בוא נראה מה הם עושים עם המצב הזה. חוזרים בחזרה אל המגרש שלהם, אל החלק שלהם. ירין אברהם עכשיו עם הפריצה הזאת, כדור יפה מאוד אבל מעט חזק.
המשחקים האלה יכולים לעלות שם ביוקר לביתר תל אביב, כי כפר שלם מנסה ללחוץ על הכדור ולקחת אותו מהם, אבל בר כהן עם מסירה טובה עכשיו, והנה התקפה המתפרצת. בואו נראה את זה. גואגון עם המסירה, ועכשיו מצד ימין, הגנה וירידה טובה מאוד לכדור הזה. חילוץ מצוין, חילוץ מצוין. זה היה יצחק איתך שהרחיק את הכדור הזה לקרן, ואנחנו עם קרן ראשונה במשחק לטובתה של ביתר תל אביב בת ים. גואגון מקבל את הכדור, ועכשיו לא, עכשיו אולי תבוא ההגבהה. כן, הייתה הגבהה דווקא לא רעה של בר כהן, אבל ההגנה של כפר שלם מסתדרת טוב עם הכדורים האלה, ושוב זאת ביתר תל אביב בת ים שמנסה מצד ימין, וזה שוב בר כהן שמעורב בהרבה מאוד מהלכים, ויש שם עבירה. גיא מזרחי יחד עם בר כהן ליד הכדור, מנסים שם לטקס עצה ביחד ואולי לסדר איזשהו תרגיל. לאן הלך על קסלסי, השוער של הפועל כפר שלם? צריך לחזור אל השער שלו, הנה הוא עושה את זה, חוזר אל השער שלו. ועכשיו, כן, בואו נראה את הכדור הזה עולה. ביתה מרחוק, זה היה מצב די מבלבל, אבל בסופו של דבר גולן על קסלסי תופס את הכדור הזה יפה מאוד. ומה רוצה נעל עודה? משהו קרה שם לאלקסלסי. ונעל עודה נותן לו את כמה שניות כדי להתאושש ממה ש... עבר עליו, לא ברור מה זה היה, אבל בכל מקרה אלקסלסי מחדש את המשחק, והנה כפר שלם. טוב, מרדכי חוזר אחורה עד לשוער שלו. כן, הרעיון היה טוב, הביצוע קצת פחות, ובר נתניאל לא קיבל את הכדור הזה, ולכן זה הופך להיות עכשיו כדור חוץ לטובתה של ביתר תל אביב בת ים. חוזרים אחורה עד לעומר ביזני. ועכשיו חילוץ יפה מאוד, ובואו נראה עכשיו את ההתקפה הזאת, כאשר גיא מזרחי מוביל את הכדור, רואה שחקן פנוי בצד שמאל, הכדור הזה נעצר על החזה, אבל הייתה שם גם נגיעה ביד, ונעל עודה שופט המשחק קרוב לעניין הזה, וגם מזהיר אותו לא להתחכם, וגם את אנשי הספסל של ביתר תל אביב. נתנאל עם הניסיון אולי למסירה כפולה, הוא מתפנה, אבל ההגנה של ביתר תל אביב בת ים לוחצת חזק וטוב את השחקנים של כפר שלם. עכשיו זה ירין אברהם, הולך ימינה. שוב מחפשים את בר נתנאל, והוא כמעט מקבל את הכדור הזה.
אהלן חברים, ערב טוב וחג שמח כאן מנס ציונה. אנחנו עדיין 0-0, דקה 18 של המשחק, אבל אני חייב לומר לכם, יש כאן יופי של משחק. אתה לא יודע להגיד מי זאת הקבוצה שבמקום החמישי ומי זאת הקבוצה שבמקום ה-15. עם פתיחת המשחק לכפר שלם היו שתי הזדמנויות לא רעות בתוך הרחבה, ומנגד ביתר תל אביב ניסתה פעמיים וגם הצליחה לתפוס את ההגנה של כפר שלם לא ממש מוכנה, אבל השחקנים שלה לא היו מדויקים, ולכן אנחנו עדיין ב-0-0. את ההרכבים, עידו, הקבוצה אורחת כפר שלם, עם גולן אלקסלסי בשער, ירין אברהם, איטל קסלסי, מייקל עוליה, יאיר שפונגין, בר נתינאל, איציק איתך, תום מורדכי, רוי מליקה, אוהד חזות ואליאור סיידר. בנגד, עוד רגע, הנה אנחנו עם ההתקפה של ביתר, אבל הכדור הזה חזק מדי. ביתר תל אביב, הקבוצה הביתית, עם עומר דיזני בשער, תומר מחלוף, עומר יצחקי, גואגון במשחק מספר 10, אייל חן, נדב נידם, נגוסה, אנסונזו נגוסה, משחק גם הוא הערב, בר כהן מספר 7, פעיל מאוד בביתר תל אביב מאז פתיחת המשחק, אוהד עטיה, יניב מזרחי וגיא מזרחי, שגם הוא פעיל מאוד מאז פתיחת המשחק. אנחנו נהנים מאוד, יש כאן יופי של משחק. הנה כניסה לכדור עומק, ותראו את ההשתלטות הזאת. האם עכשיו תבוא הביתה מרחוק? כן! 1-0, כפר שלם! וואו, איזה גול! ומי שכבש את השער הזה, מייקל עוליה! איזה יופי של התקפה של כפר שלם, איזו השתלטות מצוינת בביתה מרחוק. הם היו טובים חברים, הם היו טובים מאז פתיחת המשחק, הם לחצו, הם עשו לחץ על ההתקפה של ביתר תל אביב בת ים, והם גם עולים בצדק ליתרון של 1-0, לא כי הם שוכבים פה על ביתר תל אביב, המשחק די מאוזן, אבל השער הזה לא מגיע משום מקום, זה שער בהחלט שהם ראויים לו, והם עולים ל-1-0 בדקה ה-19. יופי של משחק, והנה אנחנו עכשיו עם ביתר תל אביב שתנסה לצאת מההלם של המהר. עולה מחלץ את הכדור הזה, וכפר שלם מאבדת אותו. כן, אמרנו שמספר 7 הייתה שם עבירה, אבל לא הייתה שריקה. הנה גואגון מוסר את הכדור הזה ימינה, וזה הולך אל גיא מזרחי. גיא מזרחי עם שחקן, הוא לא מנסה לעבור אחד, לא, ההגנה לא נותנת לו. גם בר כהן שמעורב מאוד במשחק הזה, אבל עכשיו ההגנה של כפר שלם מרחיקה. איזה משחק הקרבה יפה מאוד של כפר שלם בדקות הראשונות של המשחק הזה. אבל התקפה עדיין של ביתר תל אביב. מי פנוי לקבל את הכדור? ניסיון להתחכם שם עם מסירה לאמצע, זה לא ממש עובד. ועכשיו כפר שלם תנסה לצאת להתקפה מנגדה, מהצד שלה, התקפה נגדית, אבל ביתר תל אביב גונבים להם את הכדור. והנה הניסיון הזה לבוא מהאמצע, אבל ההגנה צפופה שם. שוב זה הולך ימינה אל בר כהן, חוזר אל גיא מזרחי. בר כהן וגיא מזרחי עם המסירות הקצרות האלה בין האחד לשני. גוסו מחלק את הכדור הזה שמאלה, שולח אותו שמאלה, והם מנסים לסדר את ההתקפה הזאת מחדש. יש כאן משחק באמת יפה מאוד, משחק אלגנטי של מסירות. תראו את החילופי מסירות. אמנם המסירה הזאת יצאה החוצה, אבל גואגון טוען שם לעבירה, והשופט אומר לא הייתה עבירה, ויש שם הערה. נעל עודה יעשה כאן סדר, לא כדאי להם לבחון אותו, לא כדאי להם לבחון אותו. המשחק מתחדש, הוצאת החוצה הקטנטונת הזאת של בר נתניאל, ואנחנו חוזרים בחזרה אל השוער של כפר שלם, גולן הקסלסי, שמיד מוציא את הכדור ומוציא את הקבוצה שלו להתקפה. ירין אברהם עם הכדור שמאלה, לא פנוי, חוזר חזרה ימינה. כן, דקה 20, נכנסנו לדקה 23 של המחצית הראשונה. ניסיון לכדור, ניסיון לכדור רחוק, וההגנה של ביתר תל אביב מרחיקה אותו בכפר שלם.
עכשיו מוצא שחקן פנוי בצד ימין, זה מצב מסוכן, ניסיון להקפיץ בצ'יפ נימה, וקפיצה יפה מאוד שם של עומר דיזני, שלוקח את הכדור הזה בלי שום בעיה, מנסה להוציא את הקבוצה שלו, מה זה? הייתה שם קפיצת קראטה, נגיחה עם הראש חזרה עד לגולן אלקסלסי, שירגיע את המשחק, ירגיע את ההגנה שלו. כן, הכדור הזה חזק, הוא צודק, בר נתנאל. בואו נראה עכשיו את ביתר תל אביב, חוזרים מעט אחורה, שוב זה היה בר כהן שמעורב, הרבה עבודה של ביתר תל אביב בת ים דרך האגף הימני, למרות שעכשיו הם הולכים דרך צד שמאל. אגוסה אינסונזו שולח את הכדור עכשיו ימינה אל גיא מזרחי, שוב אינסונזו מקבל את הכדור בחזרה, הולכים אל עיגול האמצע, בואו נראה מה יקרה משם. נדב נידם חוזר אחורה אל אינסונזו, מסירה שמאלה, יש שחקן פנוי בצד שמאל, עכשיו יש שם חור בהגנה של כפר שלם, אבל כשיש חור יש גם מי שבא לסתום את החור הזה, והרחקה יפה מאוד. תראו את ההגנה שלהם, כל פעם שמגיע שחקן כחול, שניים, שלושה כתומים מתנפלים עליו, וגם בדרך כלל לוקחים להם את הכדורים. הם באו לכאן נחושים מאוד, הנה עולה, סיבוב יפה של עולה, הוא עדיין עם הכדור, מוסר את הכדור על הצד השני, אל בר נתנאל שיורד עד להגנה שלו כדי לעזור לו, לעזור להם, הוא שייך לאגף הימני, אבל עכשיו מוסר כדור מצוין לחלק הרחוק בצד ימין, מיד ההגנה של ביתר תל אביב מגיעה כדי לסגור, אבל יש שם הרמת דגל, הכדור כבר יצא החוצה. השתלטות יפה מאוד של בר נתנאל, ובואו נראה מה כפר שלם עושה מהמצב הזה. גם ביתר תל אביב בת ים יודעת לעשות התקפות מתפרצות, השופט נאי לודה נותן להם את היתרון, ועכשיו הוא יעצור את המשחק ואולי גם ישלוף את הכרטיס. אכן כן, רואי מיליקה עם הכרטיס הצהוב, ותראו את ההתגנבות הנהדרת הזאת, אין דגל, אין דגל, יש אחד אחת, כן! אין דגל ויש אחת אחת, שופטת הקו לא מרימה את הדגל, מאי מועלם, וביתר תל אביב בת ים חוזרת למשחק. וזהו, לא אחר מאשר אייל חן שכובש את השער ועושה כאן את השוויון. זה 19 על 19, 19 עבור כפר שלם שכבש את שער היתרון, ו-19 בצד השני אייל חן שמאזן לאחת אחת. עשרים וחמש דקות של כדורגל ויופי של משחק כאן עם שערים, מהלך סופר מתוחכם של ההתקפה של ביתר תל אביב בת ים, אייל חן התגנב מאחורה, המסירה הייתה מדויקת, לא היה מצב שנבדל, שופטת הקו מאי מועלם נתן למהלך הזה להימשך, והמהלך הזה הפך לאחת אחת. כן, יש שם שחקן של כפר שלם על הדשא, אבל המשחק נמשך. ותראו את הריצה הזאת עכשיו, והנה עוד כדור עומק מצוין, זה שוב הולך לאגף השמאלי, כדור הרוחב הזה, אלקסלסי לא לוקח אותו, מי לוקח אותו? אבל ההגנה של כפר שלם עדיין, כן, עכשיו מרחיקה אותו לקרן, ועכשיו גם המשחק ייעצר. יש שחקן שם של כפר שלם שנמצא ליד הרחבה, בצד השני.
כן, אז עולה חזר לעמוד על הרגליים, ועכשיו אפשר יהיה... עכשיו אפשר יהיה לחדש את המשחק. נאיל עודה הולך שם אל ה... נאיל עודה הולך שם אל הספסל, תראו את זה. שופט המשחק הולך עכשיו אל הספסל ונוזף בהם שם ומושיב אותם שם בשקט. הוא מנסה לעשות שם סדר, וכמו שאמרתי את זה עוד קודם, נאיל עודה שופט ש... לא כדאי להתעסק איתו, היו להם טענות על כך שהוא לא עצר את המשחק כדי לטפל בעוליה, אבל הנה, עכשיו אפשר לחדש את המשחק. כדור קרן לטובתה שבטר תל אביב בת ים, וזה עוד כדור קרן, יש התרוממות אחת, הוא לא מגיע אל הכדור הזה, והכדור הזה יוצא החוצה. אחת אחת, אנחנו כבר 29 דקות של כדורגל כאן, אמרנו שזה יהיה משחק מצוין, וזה משחק מצוין, ויש לנו כבר שני גולים. הנה כפר שלם, תנסה עכשיו היא לצאת מההלם שלה. ניסיון לכדור עומק, אבל התגובה יפה מאוד והכדור הזה מורחק לקרן, וגם לכפר שלם סוף סוף קרן ראשונה במשחק. הכדור הזה יהיה מצד ימין, כדור הקרן יהיה מצד ימין. כל השחקנים של ביתר תל אביב בת ים בתוך הרחבה, כולם בתוך הרחבה, אלא הם אפילו ולו שחקן אחד שנשלח חץ קדימה, אם ההגנה תצליח להרחיק את הכדור ואולי להפתיע את כפר שלם. אז כל הכחולים בתוך הרחבה שלהם, וכתומים יש שם כרגע חמישה בלבד. בואו נראה את הכדור הזה עולה עכשיו לתוך הרחבה, כדור מסובב וגבוה, טוב מאוד! וואו, זה היה קרוב! זה היה קרוב! כדור קרן נוסף מאותו מקום, הייתה הגבהה פשוט מצוינת, פשוט מצוינת, וזה לא אחר מאשר יאיר שפונגי לדעתי שהתרומם לכדור הזה. אבל עכשיו אנחנו עם כדור קרן נוסף, הכדור נעדף על סף הרחבה, הוא שוב יצא ימינה ושוב תהיה הגבהה אל תוך הרחבה, וההגבהה הזאת לעומק, יציאה טובה ועדיפה של הכדור של עומר זיזני, ועכשיו הנה הניסיון להתקפה מתפרצת, אבל יופי של הגנה של כפר שלם. זה היה לא אחר מאשר איטל קסלסי שהתרומם גבוה גבוה לכדור הזה והרחיק אותו. שוב זה הצד הימני ושוב זה גיא מזרחי. חזרה לנגוסה, אבל הכדור שלו לא מדויק, ובכל זאת ביתר תל אביב בת ים מצליחים להשתלט על הכדור הזה, אבל מרוב השתלטויות או ניסיונות השתלטות על הכדור זה בורח מהם. יש שם מעידה קטנה שם שהם מתגברים עליה, על קסלסי עם מסירה טובה, אבל בסופו של דבר המסירה האחרונה לא מדויקת, והלחץ הזה עוד יכול לעלות להם ביוקר, כי הנה הם טועים פעם נוספת. ועכשיו ההתקפה המתפרצת של כפר שלם, עולה מקבל את הכדור בצד ימין, מרחק 18 מטר מהשאר, או... מזרחי ינסה אולי קצת לחתוך פנימה, הוא הרבה זמן תקוע באגף הימני כשהוא קרוב מאוד לבר כהן. והנה עוד כדור עומק, וזה שוב הולך אל האגף הזמני, וזה שוב ניסיון לתעתע בהגנה שם, אבל הפעם זה נגמר בידיים של גולן אלקסלסי. Hey, hey, hey!
כן, שינוי קצת בתפקוד של מאמן כפר שלם עומר פרץ, ששולח את בר נתנאל אחורה. כדרור יפה ובסירה טובה, אבל התערבות נכונה בזמן. כרגע נגוסה מנסה, אבל עולה, משתלט על הכדור הזה, שולח אותו מעט ימינה ורץ כבר לתפוס מקום. הכדור הולך אל הצד השמאלי, בוא נתנאל משתלט על הכדור הזה, עובר את השחקן שלו יפה, אבל קצת משתהה. עכשיו זה שפונגין עם רגל שמאל, פוגע בכדור, הכדור פוגע בראש השחקן של ביתר תל אביב, ועדיין זו כפר שלם. שוב זה בר נתנאל, האם הוא יחזור אחורה על שפונגין? כן, חוזר על שפונגין, שפונגין יחפש שחקן פנוי, והנה השחקן שספג את הכדור בראש עכשיו קצת יורד אל הדשא. והפעם שופט המשחק נעל עודה מגיב מהר ל פגיעות של השחקנים ועוצר את המשחק, מאפשר לו להתאושש, והכדור יישאר של כפר שלם. והמשחק מתחדש, אנחנו כבר בדקה 36, עדיין 1-1 כאן. כן, שפונגין חזר אל העמדה שלו, מוסר עכשיו לירין אברהם שמחפש את השחקן הפנוי, חוזר אל שפונגין. בר נתנאל פנוי בצד שמאל, מסמן להם שהוא רוצה את הכדור אליו והם לא רואים אותו בכלל, הוא חוזר מעט אחורה. שוב הוא רץ אחורה כדי לקבל את הכדור, ורק עכשיו הוא מקבל את הכדור. יש לו יכולת טכנית טובה מאוד השחקן הזה, אבל ההגנה של ביתר תל אביב סוגרת, ועכשיו אולי יש שם חור. כן, לחץ של ביתר תל אביב בת ים, שנותרו עוד 9 דקות לפני תוספת הזמן. גואגון, יכולת הכדרור שלו נפלאה, ותראו מה עושה שם גואגון. הנה המסירה, מסירת העומק, כן, אבל הוא לא הבין אותו, בר כהן פשוט לא הבין אותו ולא רץ כדי לקבל את הכדור הזה. עולה עד הצד השני לבר נתנאל, אבל הכדור הזה בורח החוצה. ביתר תל אביב בת ים מלאה במרץ עכשיו. בוא נראה את הוצאת החוץ הזו של בר כהן, חוזר אחורה כדי לנסות לייצר כאן איזושהי התקפה, אבל לחץ של כפר שלם. תראו את הריצה הזאת שם של אליאור סיידר וניסיון להפריע להם, והנה הם משתלטים על הכדור. מייקל עולה, משתלט על הכדור, יש לו יכולת טובה לשמור על הכדור. שפונגין, האם הוא יראה שם שחקן פנוי בצד שמאל? בינתיים ההגנה של ביתר תל אביב עושה עבודה נכונה וסוגרת טוב את בר נתנאל, והם חייבים לחזור אחורה, הם חייבים לחזור אחורה, לא תהיה להם ברירה בכל פעם מחדש. רק כדור כזה עד לעולה, אבל גם הכדור הזה בסופו של דבר מגיע לידיים של עומר דיזני. עד עכשיו זה טוב, והנה עכשיו
מנסה גואגון להשתלט על הכדור הזה ולא מצליח. ההגנה של כפר שלם לוקחת את הכדור מבינו שנייה אחת לפני שהוא משתלט עליו ורץ לכיוון השער. המשחק מעט נרגע בדקות האלה. ריצה על הקו, מזרחי, עכשיו מגיע מסירת הרוחב, אבל הכדור פוגע בשחקן של כפר שלם ויוצא החוצה. זה קרה אחרי הנגיעה של יצחק איתך, ואנחנו עם עוד כדור קרן לביתר תל אביב מצד ימין. כל הקרנות שלהם כמדומני היו מהצד הזה. כדור קרן שלישי לביתר תל אביב בת ים מצד ימין. עד עכשיו הם לא הגביעו את כל הכדורים פנימה. גואגון עומד קרוב, האם הוא יקבל את המסירה הקצרה הזאת? לא, הפעם זה כדור לתוך הרחבה, התרוממות יפה מאוד, אבל הכדור חומק לו שם ליד הקורה הימנית. עכשיו מצד ימין, עד עכשיו זה טוב, שפונגי מקבל את הכדור, מסתובב, מוסר טוב מאוד לצד השני, נגיחה פנימה לתוך הרחבה, אבל ההתמהמהות הזאת, שפונגי לא מצליח להשתלט על הכדור. ביתר תל אביב בת ים כן מצליחה להשתלט על הכדור, וגואגון עכשיו עם אוי, כמה שזה הקרוב, אבל עדיין המומנטום שלהם, ושוב הם מאבדים את שיווי המשקל, וההתקפה הזו של ביתר תל אביב נגמרת. עכשיו בר כהן, והנה המסירה אל גואגון, מחזיר בחזרה לבר כהן, עדיין רץ עם הכדור והולך שמאלה, מסירה שמאלה והוא רץ לתפוס מקום בתוך הרחבה. בוא נראה, יש שם ארבעה שחקנים בכחול בתוך הרחבה, אבל הניסיון הזה בסופו של דבר נגמר בכדור חוץ לכפר שלם. אנחנו בדקה 41. עם מסירה ארוכה וטובה מאוד, אבל ההגנה של ביתר תל אביב ממוקמת נכון כדי לעצור את ההתקפה הזו של כפר שלם. ועכשיו אולי לתרגם את זה להתקפה מהירה מהצד שלה, אבל חטיפת כדור טובה מאוד. בוא נראה מה יצא עכשיו מהמצב הזה. איתך עם המסירה הזאת, ניסיון עכשיו ברגל ימין, אבל הניסיון הזה, כן, היה קצת חלש. זה היה רוי מליקה. יפה מאוד, בוא נראה את גואגון עכשיו מוסר את הכדור, אבל המסירה הלא מדויקת הזאת מבזבזת התקפה שיכולה הייתה להעלות את ביתר תל אביב בת ים ל-2-1. שפונגין משתלט על הכדור יפה מאוד עם החזה, יש שם עזרה בצד ימין, אבל הוא מעדיף ללכת שמאלה והכדור חומק החוצה. כפר שלם עם הזדמנויות טובות מאוד לתפוס שם את ביתר תל אביב, לא מוכנה, אבל זה לא קורה. גואגון יושב שם על הדשא, ייתכן שהייתה שם מתיחה, אפשר לראות אותו מחזיק את הרגל.
אטיה מקבל את הכדור והוא צריך להיזהר. מליקה רץ אליו בניסיון לגנוב ממנו את הכדור, וגם כאן כפר שלם מלחיצה את ביתר תל אביב בת ים. אבל עכשיו הלחץ עובר אל הצד השני, גואגון רואה שחקן פנוי בצד שמאל, והנה הכדור הולך אליו. אבל קריאת המהלך הזה הייתה טובה, גואגון מנסה לבד ממחל של 20 מטר. הביתה הזו הייתה שטוחה ולא מספיק חדה וחזקה, ולכן לא הייתה שום בעיה לגולן אלקסלסי לקחת את הכדור הזה. איתך עם הכדור, ואחד השני, אבל בסוף המהלך הזה מתבזבז לו, וגם נגוסה מבזבז את ההזדמנות שלו. יש שם שחקן שכבר שלב על הדשא, אבל השופט נותן את היתרון, ועכשיו זה יהיה כרטיס צהוב. כן, כרטיס צהוב למספר 13 לנגוסה אנסונזו. דקה 45, עוד רגע נדע כמה זמן נוסיף נאיל הודה למחצית הראשונה. בינתיים זו כפר שלם עם ההתקפה הזאת שעדיין נמשכת. עולה ברגל ימין, מנסה למסור את הכדור הזה במסירת אלכסון לתוך הרחבה, אבל קריאת מהלך יפה מאוד, והשופט מוסיף דקה אחת. עד למזרחי, נגוסה, הייתה שם עבירה, והכדור יהיה כדור חופשי של ביתר תל אביב בת ים. כנראה שזה יהיה המהלך האחרון במחצית הראשונה. מזרחי מסר שם אחורה לנדב נידם, משחקים על האגף השמאלי עם עוד כדור עומק, אבל זה חזק מדי. ועכשיו מגיעה השריקה, וזה אכן היה המהלך האחרון. אחת אחת כאן בנס ציונה, בין המארחת ביתר תל אביב בת ים לבין האורחת הפועל כפר שלם. תרים כבר, אבל רואים מליקה. לא יכול להיות, על 13 נכנס ברי אבו בקר, 16 יציג איתך. פתיחת המחצית השנייה כאן בנס ציונה, כאשר אנחנו אחת אחת בין ביתר תל אביב בת ים לבין הפועל כפר שלם, שעורכת שני חילופים עם פתיחת המחצית השנייה. גל פורט בפנים, ברי אבו בקר בפנים, יוצאים רוי מליקה ואיציק איתך. בוא נראה אותם עכשיו מצד ימין, גל פורט שנכנס למשחק
רץ ומתמקם באגף הימני, הוא חופשי לגמרי, עדיין לא מקבל את הכדור. עכשיו זה הולך אל פורט, מנסה להחזיר אחורה, אבל המסירה הזו קצת בעייתית, ולכן הכדור מורחק סתמית. נשאר ברגליים של כפר שלם. פורט עם הוצאת החוץ. הנה הניסיון למצוא את גל פורט, האם הוא לוקח את הכדור הזה, הוא מגיע אל הכדור הזה, גם מצליח להשתלט עליו ומוסר מעט אחורה, חזות שם מחליק ומאבד את ההזדמנות שלו, אבל עדיין כפר שלם עם ההזדמנות עכשיו, הקפצה פנימה אל חזות, ועכשיו תגיע מסירה לתוך הרחבה, איזו הזדמנות, איזו הזדמנות עם פתיחת המחצית השנייה, עולה, מייקל עולה, מאבד כאן הזדמנות לעלות את כפר שלם ל-2-1, מסירה טובה מאוד, עוד עכשיו זה ילך אל פורט, הנה מגיע גל פורט עם כדור רוחב מצוין וזה כמעט היה שער עצמי, אבל ערנות נהדרת של עומר דיזני שמצליח ללקט את הכדור הזה ומסירת העומק הזאת כאשר גולן אלקסלסי יצא מהשער שלו כדי להרחיק את הכדור הזה ברגל, ביתר תל אביב מעט נלחצת אחורה, כפר שלם פותחת טוב את המחצית השנייה. עולה מנסה לגנוב את הכדור הזה, אבל זה מגיע לירין אברהם, מסירה טובה מאוד שמאלה אל מרכז המגרש, ועכשיו מחפשים שחקן פנוי. אבו בקר מקבל את הכדור הזה, מחזיר אותו מעט אחורה. יריל אברהם עם ניסיון, אבל המסירה הזאת לא מדויקת, וההגנה של ביתר תל אביב, אוי, יש שם עבירה, וזה יהיה כרטיס צהוב. תומר מחלוף מקבל את הכדור באגף השמאלי, מסירה, ניסיון, עכשיו שני שחקנים סוגרים אותו, אבל יש שם תפיסה מאחור והעבירה הזאת על ידי מזרחי, הכדור נשאר של ביתר תל אביב, מחלוף עם המסירה אחורה, ושוב ביתר תל אביב בתיה מנסה דרך האגף הימני. ומה זה היה הדבר הזה?
שם איציק, סגור. כן. זה מתיחה, זה מתיחה. זה מתיחה. מי מאמן הכושר שלהם? מאור זרגה. לא, סליחה. בואו קלמנוביץ'. אני יוצא. אוקיי, כרגע בית"ר תל אביב בת ים בעשרה שחקנים והכדור אצלהם בהגנה, ובואו נראה. אנחנו בינתיים דקה 53 במשחק. האם כבר שלם תנצל את היתרון המספרי הקטן שלה? בינתיים התשובה היא לא. כן, הרבה זמן הולך כאן לאיבוד במשחק הזה בינתיים, שאנחנו כבר משהו כמו 10-9 דקות בתוך המחצית השנייה. הרבה כדורגל לא ראינו עם כל המתיחות והפציעות והחילופים. להישאר ערני כל הזמן כדי לא לאבד את הכדור הזה, כיוון ששחקני בית"ר תל אביב בת ים עורבים עכשיו לכל טעות. ניסיון די יפה שם של עולה להפוך את הכדור הזה עם הראש, אבל ההתקפה של כפר שלם עדיין לא הסתיימה. עכשיו כן, זה קצת מסוכן, כל המשחק הזה מסוכן, והנה כפר שלם. הלחץ הזה נושא את הפירות שלו, לפחות בכך שההתקפה עוברת אליה, וזה יהיה. אל הצד הימני, ניסיון שם נגיחה, ניסיון יפה למדי של גל פורט, שהיה מעורב עד עכשיו בשני ניסיונות בישול, אבל זה בסופו של דבר נגמר בידיים של עומר דיזני. גואגון מקבל את הכדור. לידו ראינו את אייל חן כובש השער. שוב אנחנו עם אייל חן, הכדור עדיין בתוך המשחק. ההתקפה עדיין נשארת של הכחולים, הנה גואגון. חן, חוזר אחורה עד לתומר מחלוף, אל האמצע. ועכשיו ההתקפה מגיעה מצד ימין, שוב ההגנה של כפר שלם מתייצבת בזמן, ובית"ר תל אביב הולכים מעט אחורה. ניסיון עם כדור גבוה, אבל התרוממות טובה, וההתקפה עכשיו תהיה של השחקנים בכתום. זה פוגע שם בנייל הודה ומקלקל את המומנטום של ההתקפה הזו של כפר שלם, אבל
הם מקבלים את הכדור הזה ככדור חופשי, והם יחדשו את המשחק. האם עכשיו תהיה הזדמנות? לא, המסירה הזו ממש לא מדויקת. איך הם מאבדים את הריכוז על קו ה-16? לא ברור. הכדור נשאר של ביתר תל אביב בת ים. שוב זה המשחק המסוכן הזה, וגם הייתה שם גלישה קצת מסוכנת. אייל חן עם המסירה הזאת מקבל את הכדור הזה עכשיו בחזרה. הנה הפריצה של ביתר תל אביב בת ים, אבל הכדור הזה היה כל כך חזק, שום בעיה לאלקסלסי לרדת על הברכיים וללקט את הכדור הזה. עולה מבקש את הכדור בחזרה וגם מקבל אותו. עכשיו המסירה שמאלה לאבו בקר, שחוזר אחורה ועוד אחורה. כדור טוב מאוד אל האגף השמאלי, בואו נראה את ההתקפה הזאת, אבל אבו בקר מקבל את הכדור עם הגב אל השער במקום עם הפנים אל השער, ולכן הוא משתלט עליו, אבל חוזר שוב אחורה כדי לבנות את ההתקפה הזו של כפר שלם, והנה זה בא. עכשיו יש שם מקום לרוץ קדימה ולפרוץ דרך האגף השמאלי, כדור רוחב טוב מאוד, ההתקפה הזו עדיין לא נגמרה. תום מרדכי מחפש מישהו פנוי, והכדור הזה הולך טוב. עכשיו יש שם דחיפה קטנה, וזה חוזר בחזרה אל גולן אלקסלסי. כן, חוסר הריכוז, כמה חבל, אוהד חזות. אבל בוא נראה עכשיו את גואגון, שניים רצים מהר מאוד לסגור עליו, הוא הולך אל אייל חן שחוזר אחורה. טעות במסירה הזאת, כפר שלם עכשיו יכולה אולי להביך את ביתר תל אביב בת ים, אבל האולי הזה נשאר אולי, כי הכדור הזה יוצא החוצה והוא של ביתר תל אביב בת ים. כן, הקסלסי צריך לרוץ קצת כדי לתפוס את הכדור הזה, וזה בדיוק מה שהוא עושה אל תום מרדכי. חוזרים אחורה, ירין אברהם. ניסיון לכדור עומק מאחורי ההגנה, זה לא מצליח. עולה מנסה להשתלט על הכדור הזה פעם אחת, פעם שנייה, פעם שלישית, הוא כן מצליח להשתלט עליו, ועכשיו תבוא ההגבהה ברגל שמאל, אבל זה זווית לכיוון השער, ולכן אין שום בעיה לעומר דיזני להשתלט על הכדור הזה. ובואו נראה את הריצה הזו של גואגון, יפה מאוד. או, תרגיל נחמד, ממש נחמד, של יניב מזרחי. מרדכי פורט, גל פורט,
אל מרקל עולה, עדיין עם הכדור, יקבל אותו בחזרה, ניסיון לדאבל פאס, אבל זה לא עובר. נגוסה עם סונזו, נדחף שם ויש עבירה. ולכן, סרט הכדור הזה אחורה ורץ לתפוס עמדה, מקבל את הכדור פעם נוספת ועכשיו עם נגיעה אחת, תראו את ההתקפה הזו של ביתר תל אביב, הנה כדור הרוחב! איפה השתיים אחת? הנה השתיים אחת! הנה השתיים אחת! איזו התקפה נהדרת של ביתר תל אביב בת ים! הרבה של שחקנים וזה לא אחר מאשר יניב מזרחי שכובש את השער הזה, וזה קורה בדקה 63, לא ממש בניגוד למהלך המשחק, כי המשחק היה די מאוזן, אבל כפר שלם הייתה עם ההזדמנויות היותר טובות, ואז ביתר תל אביב בהתקפה מהירה ומדויקת עושה את זה, יניב מזרחי עושה את זה 2-1. כן, ובדקה 64 עוד חילוף אחד בשורות הפועל כפר שלם. כן, תומר בן בנישתי נכנס, כך שעומר פרץ מחליף חצי מהקבוצה שלו. ובוא נראה אם החילופים האלה יועילו כאן לקבוצה בכתום כדי לחזור לפחות אל המשחק ולעשות את זה 2-2. אנחנו עכשיו עם פלג, סליחה, עם גל פורט שנכנס גם הוא כמחליף. בואו נראה את ההתקפה הזו של כפר שלם, חזות עם הכדור, הסתכל קדימה, התחרט, הולך אחורה אל המרכז, שם ירין אברהם. הנה הפריצה היפה מאוד, בואו נראה את המסירה עכשיו שמאלה, יש שם לא פחות מחמישה כתומים בתוך הרחבה, אבל הכדור מוצא דווקא ראש כחול, עולה, קדימה, מחזיר את הכדור שמאלה, הנה עוד הגבלה למרכז, עכשיו הנגיחה הזאת תוך כדי קריאה חצי זינוק, אבל הכדור הזה יוצא החוצה וביתר תל אביב מגיבה גם היא עם חילופים משלה. אמיר נוסבוים במרץ יש לו לאמיר ברקוביץ' שנכנס במקומו של גואגון. מצב מסוכן, אבל החזרת הכדור הזה, הזאת אל השוער, טובה ונכונה. זה היה תום מרדכי שמחזיר את הכדור חזרה לאלקסלסי. יש עוד הרבה זמן למשחק הזה,
כפר שלם יכולה עוד לחזור אליו. הנה כדור העומק אל תוך הרחבה, עולה עם נגיחה אחת, ובתר תל אביב מנסה להרחיק את הכדור הזה, מגיע אבו בקר ולא מצליח להשתלט עליו, ובעיטת המספרת הזאת שולחת את הכדור רחוק אל חצי המגרש השני. אמנם כפר שלם משתלטת על הכדור, אבל ההתקפה שלהם נעצרת והמומנטום שלהם נעצר. גל פורט, יש שם מאבק יפה מאוד בינו לבין אמיר ברקוביץ' שנכנס עכשיו. חזות עכשיו עם הכדור, מסירה לאבו בקר, נגיעה אחת, הכל בנגיעה אחת, יפה, יפה מאוד עושה את זה כפר שלם. גל פורט עם ניסיון לכדור עומק, אבל מייקל עולה לא מבין אותו. שוב ניסיון לרוץ מהר ולתפוס את הכדור ולהפתיע את כפר שלם, אבל זה לא ממש מצליח. והנה בתר תל אביב עכשיו תנסה לצאת להתקפה מסודרת. זה יבוא מהאגף השמאלי. ברקוביץ' טועה במסירה שלו, חזות משתלט עכשיו על הכדור והם שני כתומים בסך הכל בחצי המגרש של ביתר תל אביב בת ים. הוא חייב לחכות שיגיעו עוד כתומים לעזרה, ועד שזה קורה גם שחקני ביתר תל אביב מתייצבים להם בקו ההגנה. משחק הקרבה יפה מאוד שם מצידו של תום מרדכי. כפר שלם בהתקפה טובה, אבל חוסר דיוק שם, והתקפה הזו נבלמת ומיד ארבעה שחקנים בכחול. המסירה הזו טובה מאוד, הנה ברקוביץ', הנה ברקוביץ', הנה ה-3-1, הנה ה-3-1, הנה ה-3-1 בדקה ה-70. איזה יופי, וזה שוב יניב מזרחי, השער השני שלו, וזה 3-1 לביתר תל אביב בת ים, וזה שער שיכול לשבור את כפר שלם. אבל את ביתר תל אביב זה לא מעניין, הם עולים כאן ל-3-1 מאוד מאוד שמח. Come on!
כן, במצב של 2-1 עוד אפשר היה לחשוב בכפר שלם על מצב של לחזור אל המשחק הזה, אבל עכשיו ב-3-1 אחרי שתי התקפות מצוינות של ביתר תל אביב, כפר שלם כנראה שהסיכויים שלהם לא ממש גדולים כאן. וביתר תל אביב מתחילה לשחק עכשיו כדורגל, ביתר תל אביב שמחה מאוד, והנה התקפה, יש שם שחקן פנוי בצד שמאל, אבל הכדור הזה שניווט לכיוון השער בסופו של דבר פוגע באחד משחקני הגנה של כפר שלם ויוצא לקרן. הנה כדור הקרן, וזהו אמיר ברקוביץ'. ברקוביץ' עם כדור הקרן ברגל שמאל, כדור מסובב שייכנס אל תוך הרחבה, אנחנו בדקה 73. הנה הכדור עולה, אבל עולה מרחיק את הכדור הזה, והכדור הזה לדברי שחקני ביתר תל אביב צריך לצאת לעוד קרן, אבל נאיל עודה אומר לא ולא. יש שם עבירה, יש שם עבירה, אומר נאיל עודה. בואו נראה את הכדור החופשי הזה עכשיו מהאגף השמאלי של כפר שלם. האם הם יכולים לחזור אל המשחק הזה כשנותרו עוד 17 דקות, 16 דקות של משחק עד לסיום? הנה הכדור עכשיו בתוך הרחבה. כן, הייתה נגיחה אחת טובה. יש גם טענה לנגיעת יד. יש גם טענה לנגיעת יד, אבל נאיל עודה אומר שום דבר, שום דבר, להמשיך לשחק. וזה בדיוק מה שעושה עומר דיזני. כן, אבו בקר משתלט על הכדור הזה, שולח אותו שמאלה, אבל במקום להמשיך את ההתקפה הזאת, כפר שלם חוזרים אחורה, הם מעדיפים להשאיר את הכדור ברגליים שלהם ולחזור אחורה, וביתר תל אביב מבינים את זה, ובהזדמנות אחת או שתיים הם הצליחו להביך אותם. יריד אברהם מוסר את הכדור ימינה, ועכשיו ניסיון שם למצוא את עוליה, אבל גם הוא כבר התעייף והכדורים בורחים ממנו. אייל חן משתלט על הכדור הזה, מוסר אותו בדיוק למקום הנכון. עומר יצחקי במרכז ההגנה של ביתר תל אביב. בואו נראה אם יצליחו קצת להפעיל לחץ ולקחת מהם את הכדור. סגירה של שני שחקנים, אין שם עבירה, אומר השופט, נותן להם לשחק. הכדור נשאר של שחקני ביתר תל אביב בת ים, וזה אמיר ברקוביץ' שמשאיר את הכדור לאחד החברים שלו להוציא את לחדש את המשחק. זה יחזור אחורה, וזה ילך אל מחלוף או אל השוער. זה הולך אל השוער, אל עומר דיזני.
גדל והכדור של כפר שלם, נעל הודה מקפיד על המיקום של חידוש המשחק. ומתייחס גם לאמירות שם של השחקנים, שופט קפדן מאוד. בואו נראה עכשיו את ההזדמנות הזו של כפר שלם, אבל לא עלה שם דגל, הכדור פשוט פגע לו בחזה ויצא החוצה. עד עכשיו זה נראה טוב, עד עכשיו זה נראה טוב, אבל הם שוב חוזרים אחורה. כן, קצת חוסר דיוק, קצת חוסר הבנה בין השחקנים של ביתר תל אביב בת ים, אבל כשאתה מוביל 3-1, מה זה משנה כל כך כשאנחנו נמצאים בדקה ה-78 למשחק הזה? פורט שוב הם משחקים אחורה, חזות עם הכדור הזה פנימה, עולה מנסה להתרומם על הכדור הזה ולא מגיע. מהלך יפה של אבו בקר, אין שם אף אחד ברחבה וגם לא נשמעה שריקה על הדחיפה הזאת. ובוא נראה, המסירה הזאת לא ממש מדויקת, זה יחזור אל השוער, אבל כמעט, שזה הופך להיות מצב מסוכן מאוד. נס ומזל כפר שלם. קריל אברהם מגיע עד לנקודת האמצע, מוסר את הכדור וחוזר לעמדת ההגנה שלו. הנה אבו בקר, עולה אבו בקר פעם נוספת, עכשיו המסירה הטובה הזאת לפורט בצד ימין, עכשיו תבוא הגבהה ברגל שמאל, או המסירה ברגל שמאל, אבל זה לא מדויק. ירין אברהם מצטרף לעזור לחברים שלו בהתקפה הזאת, מוסר את הכדור הזה טוב מאוד שמאלה, מצב של אחד על אחד, כדור של עולה מנסה להכין את עצמו לביתה. או, זה היה יפה, הכדור פוגע במשקוף, עולה פוגע במשקוף והכדור יוצא החוצה. ההזדמנות הטובה ביותר של כפר שלם לחזור אל המשחק הזה בדקה 80, ומייקל עולה עם בעיטה טובה שפוגעת במשקוף. כבר היינו במקום הזה, כבר היינו עם בעיטה חופשית לכפר שלם, פחות או יותר מאותה נקודה, ובוא נראה, בפעם הקודמת זה הסתיים בשום דבר, בוא נראה מה יקרה הפעם. כן, זה הוצאת כדור, חידוש משחק עם מסירה קצרה, עכשיו אבו בקר עם מסירה לעומק, אבל המהלך הזה, או, המהלך הזה נקרא היטב על ידי שחקני הגנה של ביתר תל אביב, אבל הם עדיין לא מצליחים להרחיק את הסכנה מהשער שלהם. שוב זאת כפר שלם, אבל כמו הרגלה בקודש, הם חוזרים אחורה, פורט מבקש את הכדור הזה אליו, גל פורט מקבל אותו, ומנסה עם כדור עומק למצוא את עולה, עולה מנסה, משתלט על הכדור כמעט, אבל זה בורח לו מהרגליים.
אייל חן מחזיר אחורה, והביתה הסתמית הזאת מגיעה לאמצע המגרש, וכל שנייה שעוברת כאן מקרבת את ביתר תל אביב בת ים לניצחון שהם כל כך היו זקוקים לו, שהם כל כך היו צריכים כדי לעצור את רצף ההצלחות, או רצף חוסר ההצלחות, סליחה, שהיה להם במשחקים האחרונים. חזות, אבו בקר, עולה. הייתה שם טענה לעבירה, והטענה בהחלט נכונה, בהחלט נכונה. הייתה שם פשוט משיכה בכתף, משיכה חזקה בכתף, אני לא יודע עד כמה חזקה בשביל להוריד אותו בצורה כזאת. והוא בא ומנסה להסביר לשופט שזה היה תוך כדי מאבק על כדור ולא מעבר לכך. שביט מזל. מרדכי אל חזות, חזרה למרדכי, מרדכי אל עולה, אבל המסירה הזאת מתבזבזת וזה גם עבירה. וכל ויכוח כזה וכל תלונה כזאת של שחקני כפר שלם אל נאיל עודה רק גורמת לעוד יותר בזבוז זמן, משהו שהם בכלל לא צריכים, כשעל השעון לפני תוספת הזמן יש עוד 6.5 דקות בסך הכל. אייל חן מקבל את הכדור הזה בחזרה, ועכשיו צריך להיזהר ממצב של נבדל, ושוב נאיל עודה ירוץ לעשות שם סדר. הוא שמע משהו מהספסל, הוא שמע משהו מהספסל, והוא ילך אל הספסל של כפר שלם, והוא יוציא את הכרטיס הצהוב. אדום, כן, זה לא לעומר פרץ, לאחד משחקני הספסל, לאחד מאנשי הספסל שם של כפר שלם, שמאוד מאוד מתוסכלים, מאוד מאוד מתוסכלים. עומר פרץ שם המאמן במכנסי הג'ינס והנעליים הלבנים, הלבנות, סליחה, זז הצידה כשנאיל עודה התקרב לשם, אבל נאיל עודה שמע את הטענה או את המילה שנזרקה מהספסל והגיב לעניין הזה. וזה, כמו שאמרנו, כל עניין וכל טענה של כפר שלם גורמת לאיבוד זמן לרעתם. והנה טעות, והנה טעות, ועכשיו ברקוביץ' רץ כדי למצוא את המקום, ההתקפה עדיין איתנו, 4 שחקנים בכחול, ברקוביץ' מקבל את הכדור הזה, וההתקפה הזאת נגמרת. איבוד הזדמנות גדולה מאוד של ביתר תל אביב לעלות שם ל-4-1, הדגל לא עלה. בוא נראה את גל פורץ, עד עכשיו יפה מאוד. עולה, נסגר, נדחף, מעדיף ללכת אל הצד השני. פורט שוב מקבל את הכדור, עוצר אותו יפה מאוד על החזה, רץ לכיוון האמצע, מנסה את מסירת העומק, יש נגיחה אחת, אבל שום דבר לא יוצא מהעניין הזה. קרין אברהם מעמדת ההגנה שלו רץ, משתלט יפה מאוד על הכדור הזה, עוזר לשחקני ההתקפה שלו כדי לנסות ולבנות את המהלך הזה. חזות מסתובב, מוסר את הכדור הזה לפורט, פורט פנוי באגף הימני, עכשיו יגביע את הכדור לתוך הרחבה, הנה הבעיטה, בעיטת ההמשך הזאת לא מספיק טובה, עולה מנסה בבעיטת מספרת, אבל גם היא לא מספיק טובה, והכדור הזה יהיה של עומר דיזני.
ביתר תל אביב רוצה את הרביעי, ביתר תל אביב רוצה את הרביעי. עכשיו יש שם ארבעה שחקנים בכחול בתוך הרחבה, תראו את הכדרור הזה. זה הולך לאמיר ברקוביץ', מסירה טובה, אין שם רמת דגל, אבל אין גם כדור ברשת. אנחנו עם שני חילופים שמבצע אמיר נוסבוים בדקה 88. כן, יש שם שריקה, יש שם שריקה, הייתה שם עבירה, וזה גם יהיה כרטיס צהוב, עוד כרטיס צהוב אחד, הפעם זה למספר 15, רבי הסייג. כל השחקנים נמצאים על קו 16 מטר, כמעט כל השחקנים. כן, כפר שלם מאבדת את ההזדמנות הזאת, הכדור הזה אמנם נשאר שלהם, הכדור הזה נשאר שלהם, כך מורה שופט את הקו מאי בועלם. הנה ברקוביץ', איזה דריבל יפה שם, עובר אחד, עובר שניים, עובר שלושה, אבל לכל חגיגה יש סוף. כפר שלם לוקחת את הכדור הזה ממנו. פורט אל חזות, שוב חזות עם הכדור. חוזרים בחזרה אחורה, זה לא הכיוון, כפר שלם, זה לא הכיוון. אנחנו כבר בדקה ה-90, מיד אנחנו נראה כמה זמן יוסיף נעל עודה למשחק הזה. חזות אל אבו בקר. גל פורט עם בעיטת המשך בלי לעצור, זה היה מהלך יפה מאוד של גל פורט, והכדור עדיין נשאר של כפר שלם. פורט נשאר שם עם כדור החוץ. נקבל את הכדור הזה בחזרה כדי להגביה אותו בבעיטת המשך, אבל זה לא דומה לשום דבר. ארבע דקות, זה מה שמוסיף כאן נעל עודה. כן, נמרץ מאוד. יש הרמת דגל, כפר שלם לא מחכים יותר מדי. אבו בקר מוצא עכשיו את חזות. גל פורט על הקו. שוב חזות אל האמצע. ירין אברהם שולח את הכדור שמאלה, והכדור הזה עכשיו טוב מאוד, אין דגל, אבל תגובה מאוחרת שם, והמומנטום של כפר שלם בהתקפה הזאת הולך לאיבוד. יש
יש שם עבירה, יש שם עבירה, גם הדגל עולה וקחו בחשבון עכשיו שיקח לביתר תל אביב בת ים לחדש את המשחק משהו כמו דקה, יש גם כרטיס צהוב. אייל חן נזהר מאוד, זה הולך אחורה. אבו בקר מאבד את השיווי משקל ומאבד גם את הכדור, מחזירים את הכדור אחורה עד השאר. אוב, עכשיו יש לנו הזדמנות ל-4-1, לא! וואי, זה היה קרוב. חזות עוצר את הכדור הזה. בואו נראה, ירין אברהם מחפש שחקן פנוי, לא מוצא מימין, הולך אל האמצע. בסופו של דבר זה מגיע לגל פורט, במקרה, אבל זה מגיע, גל פורט מנסה להכניס כדור אל תוך הרחבה, אבל זה נוגע בשחקן שם ומשנה את הכיוון שלו. גל פורט מקבל הזדמנות נוספת, שוב הכדור אצלו, עכשיו ברגל ימין מקפיץ את הכדור לתוך תיבת ה-16. יריד אברהם מגיע פעם נוספת, בוא נראה את עוליה שמנסה עם בעיטה ברגל שמאל, אבל בשונה מהבעיטה הקודמת שפגע במשקוף, הפעם זה הולך הרבה יותר גבוה. זהו, תם המשחק כאן בנס ציונה, ביתר תל אביב, בת ים, גוברת 3-1 על הפועל כפר שלם. כפר שלם עלתה ליתרון של 1-0, משער מצוין של מייקל עוליה, אבל התשובה של אייל חן, ואחר כך עוד צמד של מספר 9, יניב מזרחי, סגרו פה את הסיפור, 3-1 לביתר תל אביב, בת ים.